עינת אלופה, ממליצה עליה ממש מכל הלב. בתור זמרת, כששרתי נשמעתי ממש סבבה. עד שהגעתי לצלילים הגבוהים, ושם נשמעו צורמים, חדים, לא נעימים לאוזן. צמצמתי את השירה שלי רק לנמוכים, כדי לא להגיע לצלילים שאני לא נשמעת אני. זה השתנה ברגע שעינת נכנסה לתמונה והתחלתי ללמוד אצלה. היא הבטיחה לי ואמרה לי שהקול שלי יכול להישמע בגבוהים, בדיוק אותו קול, הוא לא ישתנה לי לקול אחר, גם בגבוהים, והוא יהיה פשוט יישמע טוב. דברים שהפתיעו אותי, שאפשר להישמע בצלילים הגבוהים בעוצמה, ללא מאמץ, ולהישמע ממש ממש טוב, כמו שחלמתי. והיום אני יכולה לשיר שירים על מנעד מאוד מאוד רחב, שזה תענוג, זה חלום שהתגשם. ממליצה בחום על עינת. מי שרוצה לשפר את כישורי השירה שלה, איך שהיא נשמעת, ובכלל לדעת לשיר יותר טוב ולהישמע יותר טוב, עינת תעזור לכם להגיע לזה.